יום שישי, 12:30 בצהריים, קריית אתא. שקט של הצפון מופר לקראת הקרב על האליפות של הליגה הלאומית. מתרגשים מאוד, אבל תהיה חוויה. תומר, מתרגשים? לא מתרגשים, מוכנים. נתי, יש התרגשות לקראת היום? ברור, כמו כל משחק. כשעה וחצי לג'מבו, ההמולה בחוץ כבר החלה. כל הכרטיסים נמכרו מראש. קהלים משני הצדדים כבר מצוידים ומוכנים למשחק. אתמול בשעה 6 בבוקר כבר התכוננו להשיג את הכרטיס כדי להיכנס. וזהו, ויאללה, שיהיה בהצלחה. לא חוזרים בלי הצלחת. צריך לשים על צלחת דגים גם יום שישי. התרגשות מאוד גבוהה, פרפרים בבטן. וואלה, בעזרת השם, אלופים. ועולים ליגה, יאללה, מחכים, מכבי תל אביב מחכה לנו. השעה מתקרבת ואולם רמז מתחיל להתמלא. ההתרגשות בשיאה. באתי כגולים ליגה, לא סתם. אין שום דבר כמו להיות לליגת העל. יש הרגשה מיוחדת בעיר. כל השבוע אחרי הפועטרף, כל השבוע יש משחק יום שישי, 2:30 לבוא. כל השבוע אנחנו מדברים על המשחק, מכינים, אפילו באמצע השירים אנחנו קוראים מחברות בשביל שיהיה משחק, אנחנו כולם פה בטירוף, באמת. אתה רואה, ההמולה פה מתחילה, עדיין מוקדם מאוד, אבל כולם אנשים מחכים בחוץ, ואנחנו מתארגנים. ארגנו 500 חולצות, אנחנו מחלקים אותם לאוהדים, ואני מקווה שנעלה ליגה. כשהמשחק סוף סוף יוצא לדרך, יש רק קבוצה אחת על המגרש. הסיום ידוע, קריית גת מניפה את הצלחת לחגיגות בעיצומן. עונת 2014-2015 של הליגה הלאומית הגיעה לסיומה עם סדרת גמר שלקחה אותנו עד הסוף ועם אלופה חדשה. ברכות לקריית גת ונתראה בעונה הבאה. וואו.